שלום תושבים יקרים, אני שמח לספר לכם על כך שלאחרונה התבשרתי על ידי סמנכ"ל משרד הביטחון מר בצלאל טרייבר על כך שהלחץ שלנו לצמצם את גבולות שטח חיל הים עזר, ויש בעצם החלטה שהיא החלטה עקרונית לצמצם את השטח המערבי של הבסיס, דהיינו כל מה שנמצא מהכביש למעלה, ולפנות את זה לטובת שכונת מגורים, שאני יכול להניח שתהיה שכונת מגורים איכותית. זה אומר שהשטח יצמצם בסביבות מחצית משטחו העכשווי. אני רוצה לקוות ולהאמין שגם השטח שנמצא בחלק הצפוני של בסיס חיל הים יתפנה לטובת שטח למען הציבור. זה מאוד מאוד חשוב, כי אמרתי יותר מפעם אחת שאין שום הצדקה ברצועת חוף שאורכה 13 קילומטר שישבו עליה 3 מובלעות נמליות, גם הנמל, גם הימי, גם הנמל האזרחי וגם קצה. אנחנו רוצים לחזק את הנמל האזרחי ולגרום לכך שהנמל הצבאי מצטמצם. זה מתווסף כמובן לרצון שלנו לקבל שטחי חוף גם מקצה. קיבלנו שטח של כ-100 מטר לטובת החוף האקולוגי. אנחנו מדברים עכשיו על אפשרות לקבל גם חלק מהחוף הדרומי של קצה. וכל זה מצטרף לרצועות חוף נוספות. אני יכול לספר גם פה בסיפור גדול מאוד שהרצועה המזרחית, דהיינו מה שהיה פעם כלובי הדגים ועד לחוף הדתיים, כל החוף הזה אנחנו הולכים לטפל בו ולהפוך אותו לחוף שנטי, חוף תאילנדי כפי שאני קורא לזה, כדי לאפשר לתושבי אילת עוד ועוד חופים פנויים. אני חושב שיש לנו גם איזושהי הפתעה קטנה, לא העת לספר עליה, אבל נדבר עליה בהמשך. ובסך הכל הפעולות הללו יאפשרו לנו, כמו ששחררנו את חוף מפרץ השמש מאותם אנשים שישבו עליו לאורך שנים, וכמו ששחררנו חופים נוספים לטובת הקהל, אנחנו נשחרר במהלך החודשים הקרובים עוד ועוד חופים, ועל כך אני מאוד מאושר. והימים האלה כמובן מאופיינים בהרבה מאוד הצהרות, שחלקן הצהרות לטעמי קצת חסרות אחריות, או הצהרות נחמדות שאין אחריהם שום כיסוי. אני שמח לבשר לציבור על דברים שנעשים הלכה למעשה, ובעיקר על החלטות המתבצעות הלכה למעשה. מספיק ללכת ולראות מה קורה, אם זה בחופים ובמקומות אחרים, לראות שכשאנחנו אומרים משהו אז גם מבצעים אותו. וההחלטה שהתקבלה על ידי משרד הביטחון וצבא ההגנה לישראל, חשוב לציין שיש כאן מעורבות גם של סגן הרמטכ"ל, הלוא ידידנו מר איזנקוט, האלוף איזנקוט. כל אלו מלמדים שהעבודה קשה, נחישות, הכרת המטריה בסיכומו של יום, פעולות שמסייעות לכך שאיכות החיים של התושב הולכת ומתגברת ומתעצמת, ולכך כולנו רוצים.